בוקר טוב מאזינות ומאזינים, ברשת א' זאת חוגה, כאן בני הנדל עם זאב סגל ועם שמואל וקנין, בוקר טוב. בוקר טוב. לייחד עוד כ-50 דקות לזמן, זה שם סדרת תוכניותינו, הזמן, שם זמני כמובן. יש להדגיש שהתוכנית הזאת והקודמת הן הקדמה לשלישית. כן, כל עניין של אמונה. בבקשה. אז השאלה היא, למה כדור הארץ נע סביב השמש? לא התבלבלתי בתוכנית, זה עדיין בנושא הזמן. כדור הארץ נע סביב השמש כי ככה החלטנו. זו לא קביעה פיזיקלית. זאת אומרת, אין דרך לקבוע אם כדור הארץ נע סביב השמש, או השמש נע סביב כדור הארץ. פשוט ככה החלטנו, ככה נוח לנו. אנחנו מכנים מצב כזה במדע קונבנציה. זאת אומרת, זו מוסכמה. בכל זאת, למה אימצנו את המוסכמה הזאת? אימצנו את המוסכמה הזאת כי אם מנסים לכתוב את הפיזיקה הפוך במרכאות, לאמור שהשמש נע סביב כדור הארץ, צריכים לכתוב משוואות מסובכות בהרבה, שבהן מופיע איבר שמתייחס לכדור הארץ, גם כשהמשוואות לא עוסקות בכדור הארץ. זאת אומרת, אם מאמצים את הגישה ההפוכה, הפיזיקה נהיית פחות פשוטה. אנחנו עוסקים בפיזיקה בתוכנית הזאת? בתוכנית הזאת אנחנו עוסקים בפיזיקה והזמן. ואם אנחנו עוסקים בפיזיקה, מה שאמרת מתייחס לפיזיקה. כלומר, אנחנו כפיזיקאים הפעם החלטנו שכדור הארץ מסתובב סביב השמש. נכון, זה בפירוש החלטה. כדי להקל על הנוסחאות שלנו? כדי להקל על הנוסחאות שלנו. ואנחנו בזה בלתי תלויים מן הפילוסופים? או מן האסטרונומים? אני חושב שמערכת השיקולים, בוודאי של הפילוסופים, דומה למדי למערכת השיקולים של הפיזיקאים. שאלת האסתטיקה והאלגנטיות של הפרזנטציה, התאר של אוקם נניח. לא מבין. פילוסופים ופיזיקאים משתדלים לייצג את העולם באמצעות מספר ההנחות הנמוך ביותר, האפשרי. כשתמונת העולם תהיה מדויקת ומספר ההנחות תהיה מינימלי, אנחנו מכנים את התוצאה אמת. כלומר, אנחנו בעצם, כיוון שאנחנו מחפשים בכל מקרה נקודה ארכימדית, נקודה שעליה אנחנו צריכים לתלות את כל חיינו, את כל ההנחות שלנו. נקודת הנחה ארכימדית כזאת, או נקודת אומגה כזאת, אתה אומר, היא האסתטיקה. אחת הצורות היא באמת לצאת מנקודה אחת. יש אבל שיטות שיוצאות מכמה וכמה נקודות. המבחן הוא מינימום הנחות, מקסימום כוח פרשנות, או כוח הסבר. אבל שים לב, כשאנחנו מגיעים לתוצאה הזאת, אנחנו מכנים אותה אמת. אין לה ערך אמת אבסולוטי. אמת בפיזיקה, במובנים מסוימים במקרים מסוימים בפילוסופיה, אבל בוודאי בפיזיקה, אמת היא המודל הכי פשוט. המודל הכי אלגנטי. ולכן בחרנו בייצוג שלפיו כדור הארץ נע סביב השמש. זה יבוא קצת בהפתעה להרבה מורים לגיאוגרפיה, אבל זו לא אמת פיזיקלית. במובן האובייקטיבי, אם אתה רוצה. פואנקרה אמר שאותו כלל צריך לחול על הזמן. הוא אמר, אנחנו צריכים להניח הנחות מינימום הנחות לגבי הזמן, כך שההנחות האלה תפשטנה את משוואות המכניקה. טוב, פואנקרה נפל קורבן למשפט שהוא עצמו אמר, כי איינשטיין לקח את המשפט הזה, השתמש בו והשמיד את פואנקרה. כלומר, את תורת האפר של פואנקרה. אבל זה כבר סיפור צדדי, מין רכילות מדעית. יכול פואנקרה עוד לקום לתחייה. פואנקרה יכול לקום לתחייה עם הזמן מעגלי, כמו שהאמינו. לא, עם האתר יקום לתחייה. או עם האתר יקום לתחייה, והוא מראה סימנים, אבל שוב זה נושא לתוכנית לגמרי אחרת. על כל פנים, פואנקרה קבע מה שקבע, ואני חושב שקצת לתדהמתו, היה מתגלה שמינימום ההנחות בנוגע לזמן מחייב את ביטול הזמן. במילים אחרות, משוואות המכניקה, בוודאי הדינמיקה, בוודאי האלקטרודינמיקה. בקיצור, ככל שאנחנו מעמיקים בידע הפיזיקלי, כך אנחנו צריכים במרכאות פחות ופחות זמן, עד לנקודה שבה ניתן לכתוב את מרבית חוקי הפיזיקה בלי שימוש בזמן, כלל.
כשאתה אומר אנחנו צריכים פחות ופחות זמן, אתה לא מתכוון במובן היומיומי. אנחנו צריכים פחות ופחות את הזמן. את הזמן. פחות ופחות שימוש. את מרכיב הזמן? כן, פחות ופחות שימוש באות. את האות הקטנה T. נכון. כן. פחות שימוש באות T. משוואות רבות בפיזיקה, אם תציב בהן T או מינוס T, לאמור זמן שהולך קדימה או זמן שהולך אחורה, לא תשתננה. ותיתן לה בדיוק אותן תוצאות. אנחנו עוד ניגע בזה. אבל הכלל הזה הוא קצה של קרחון, הכלל של פואנקרה, הוא קצה של קרחון. תזכיר עוד פעם מה הכלל של פואנקרה? הכלל של פואנקרה, צריך לכתוב את ההנחות הנוגעות לזמן בפיזיקה, כך שתיווצרנה משוואות מכניות ודינמיות הכי פשוטות שניתן. כלומר, על הנחת הזמן לפשט ככל הניתן משוואות המכניקה והדינמיקה. ומסתבר שניתן להשמיט כליל את הזמן, ואז משוואות המכניקה והדינמיקה תהיינה הכי פשוטות. כלומר, הוא בעצם נלחם כנגד הזמן בפיזיקה. הוא ניסה לדחוק את הזמן מן הפיזיקה. בלי שהוא ידע שאם ייקחו את המשפט שלו ויעשו לו רדוקציה עד אבסורדום, יגיעו אכן לתוצאה בריאה. זאת אומרת, יש פה... קיצור, ניבא ולא ידע מה שניבא. אבל זה קצה של קרחון, והקרחון, בדיוק כמו בפילוסופיה, הוא קרחון של מחלוקות ומריבות. חלקן מריבות מרות, נניח כמו בין פופר לבולצמן, חלקן פחות מרות. רובן מסתרות בזמן, זאת אומרת פילוסוף של המאה ה-20 מתווכח, פיזיקאי של המאה ה-20 מתווכח עם פיזיקאי של המאה ה-18 או ה-17, אבל מחלוקות. הפיזיקאים שלכאורה, המטריה שלהם, התחום שלהם, עוסק במציאות. זאת אומרת, בדברים שניתן לנקוש בהם, לגעת בהם, לחבוק אותם. הפיזיקאים האלה מתווכחים בינם לבין עצמם לא פחות מהפילוסופים שלכאורה עוסקים במשהו ארטילאי או ארטילאי. לא פחות. זה נושא, אני רוצה שהמאזינים ידעו, זה נושא הפרק הראשון שלנו. מותר הפיזיקאים מן הפילוסופים, סימן שאלה, מותר באיזה מובן? במובן של הנגיעה באמת. כן, האם הפיזיקאי נוגע, האם נגיעתו של הפיזיקאי או התיימרותו של הפיזיקאי לגעת באמת, במציאות, האם היא מקנה לו באמת את היכולת לגעת באמת? זאת אומרת, האם זה נותן לו יתרון כלשהו על פני אלה שלכאורה עוסקים ברעיונות, הלא הם הפילוסופים. והתשובה היא לא, המחלוקות רבות. אתה אומר. זאת אומרת, לדעתי. התשובה היא לא, המחלוקות רבות, לא רק לדעתי. זו גם התשובה הקונבנציונלית, המקובלת. יש מחלוקת קשה בין פיזיקאים לגבי מהו זמן. רק מזה שיש מחלוקת בין פיזיקאים לגבי מהו זמן ניתן ללמוד שייתכן שאין זמן, או שזמן זה דבר בעייתי מאוד לטיפול או להגדרה, או שזמן זה קונבנציה מוחית, או שזמן זה המצאה. רק מזה שיש מחלוקת, כי ממה נפשך, אם הזמן היה משהו אובייקטיבי, קיים, עומד לו שם בפינה וכן הלאה, אז במוקדם או במאוחר היו מגיעים לאיזושהי הבנה, לאיזושהי תיאוריה כוללת, לאיזשהו... אבל לא מגיעים. ולא מגיעים לא 100 שנה, ולא 200 שנה, ולא 300 שנה, ולא 500 שנה, ולא 2500 שנה. לא מגיעים. ואלה מיטב המוחות. זה מדהים. זאת אומרת, פרוזה יש. כן. למרות שההוא לא ידע. הם לא ידעו, כן, פרוזה יש. אבל זמן לא בטוח אם יש. זמן לא בטוח אם יש. הרבה על הזמן יש. הרבה בזמן נכתב על הזמן, וזמן אין, בינתיים. ניוטון למשל, עשה הבחנה בין מה שהוא מכנה הזמן הריאלי או הזמן האבסולוטי. זה בפרינציפיה נטורליס, כן? למי שמעוניין לקרוא את הספר, כתוב בלטינית יפהפייה. אז הוא עשה הבחנה בין הזמן, מה שהוא כינה הזמן הקוסמולוגי או הזמן הקוסמי, הזמן האמיתי או היקומי, לבין הזמן שהוא כינה המדיד, measurable, הזמן המדיד. כאשר הזמן המדיד הוא תוצא באלף אפקט של החושים. הוא מודה בזה שהזמן המדיד הוא דבר נזיל. יחסי, לא תמיד יחידות קבועות, לא תמיד זורם בקצב קבוע, הוא מודה בזה. במובן הזה הוא מקדים את איינשטיין במאות שנים. ניוטון מודה בזה? ניוטון מבדיל בין שני סוגי זמנים. בין הזמן המדיד החושי, הסנשול, לבין הזמן היקומי, האבסולוטי, שזורם בקצב קבוע, הנהר המפורסם או המיכל המפורסם. הוא משווה את הזמן למיכל, שבו יש מאורעות. בתוך המיכל הזה יש מאורעות. כלומר, הוא רואה את הזמן כמקום בעצם. כן, מבחינה מנטלית. ודאי, התפיסה שלו מרחבית. כל הדימויים שלו מרחביים. רוב הדימויים של רוב הפיזיקאים לאורך כל הדורות הם דימויים מרחביים, ועל זה יש לפופר ביקורת חריפה, ועוד ניגע בה בחלק השני של התוכנית. אז ניוטון מבדיל, ולמעשה ניוטון מדבר על זמן יחסי אפילו, הוא משתמש במילה יחסי. זאת אומרת, זה כמעט איינשטיין.
אני צריך להבין את זה, אני לא יודע כמה זמן יש לנו, אבל אני צריך להבין את העניין הזה עם ניוטון. ניוטון היה, אני תופס אותו כארכי מכניסט. כן, כן, הוא מכניסט. אז רגע, יש לו שעונים, השעונים שלו מודדים זמן מדויק. לא, זה בדיוק העניין. הוא טען שכלא תחושי יכול שלא יהיה מדויק, יכול שלא יהיה קבוע, יכול שלא יהיה רציף. אתה מבין? שעון יכול לפגר, נהר יכול להיבלם באבן, אני יודע מה. זאת אומרת, כל מודדי הזמן, הוא הבדיל בין time measurement, מדידת זמן, לבין הזמן בהידיעה. והוא הניח, והוא אמר שאת הזמן אנחנו קובעים על פי שעונים שאנחנו בונים? לא, הוא אמר שיש זמן שהוא אבסולוטי, נע בקצב אחיד וכן הלאה וכן הלאה, והוא ישות, הוא אפילו קרא לאלוהית. זאת אומרת, זה אטריבוט, תכונה של האל. הוא היה אדם דתי ומאוחר יותר בחייו אסטרולוג, זאת אומרת, הפיזיקאי בהידיעה היה אדם שבימינו יחשב למי שמאמין באמונות תפלות ואו לאדם דתי, להבדיל. אז הוא כינה את זה תכונה אלוהית, a divine attribute. והוא הבדיל בין זה לבין מה humans, מה שבני אדם יכולים לתפוס. הוא עשה את ההבחנה הזאת. עכשיו, הוא רק התחיל את הוויכוח. אנחנו מוצאים מאוחר יותר למשל את גלילאו. מאוד מפתיע. גלילאו, אדם מעשי, עולה למגדלים, זורק כדורים, טיפוס מעשי מאוד. פיזיקאי מעשי, אחד הראשונים, אם לא הראשון שבהם. ואתה רואה שגלילאו אומר שהזמן אינו אלא קונבנציה. הוא אומר, הזמן זה מוסכמה שלנו. זה נוח לנו, זה שימושי מאוד. בדיוק כמו בגיאומטריה אוקלידית נניח, קו ונקודה וישר. הרי מישהו ראה נקודה פעם. אף אחד לא ראה נקודה חוץ מאשר בכנסת לפעמים, כן? או מישהו ראה ישר. אף אחד לא ראה את הדברים האלה. אלה קונבנציות, אלה מוסכמות, שנוח לנו לעבוד איתן. הן מניבות תוצאות מעשיות, ולכן אנחנו משתמשים בהן. אותו דבר לטענת גלילאו הזמן. זה מדהים, מפני שגלילאו עסק בתנועה ובתאוצה, הוא הראשון שעסק בדברים האלה. ובכל זאת, הוא מודה שמשוואות המכניקה שלו מכילות רכיב שאינו אלא החלטה שרירותית. כלשהי, אפשר היה להחליט החלטה אחרת. מזה נבהל מאוד מתמטיקאי מבריק בשם אוילר, שב-1948 כתב ספר, ואני מתנצל בפני כל דוברי הצרפתית, שנקרא Réflexions sur l'espace et le temps. זאת אומרת, הרהורים בדבר המרחב והזמן. הוא מאוד נבהל מהמחלוקת הזאת בין שני הענקים, ניוטון וגלילאו, כל אחד בזמנו, והוא ניסה לאחד ואמר שהזמן הוא גם זה וגם זה. למור הזמן הוא גם מוסכמה מוחית, שהיא טובה מאוד לצרכים של אמפיריקה, של צרכים של תחשיביים או לצרכים של היום-יום והמעשה, אבל הוא גם קיים באופן מציאותי. למה? זאת אומרת, בשביל מה צריך את זה? כי אם, תראה איזה נימוק, תראה לאיזה רמה מדרדר, ואני משתמש במילה מדרדר באופן מושכל, מתמטיקאי ופיזיקאים המבריקים שחיו אי פעם, כשהוא ניצב בפני משהו שמאיים עליו, זאת אומרת, התגובה היא הטוויסטית כמעט. הוא אומר, אם הזמן לא מציאותי ולא נצחי ולא קיים ולא, אז מה, כל המשוואות שלנו לא שוות כלום. פשוט במילים האלה. הוא אומר, זה פוגם בתקפות משוואות המכניקה. אני לא מקבל את הכרעת העם. כן, בדיוק. זאת אומרת, איך אמר איינשטיין? שאלו את איינשטיין, ומה יקרה עם המדידה של קרן אור שעוברת ליד השמש לא תצדיק את המשוואות שלך? אז הוא אמר, לשמש יש בעיה רצינית. זה גם ווילר. מה שנקרא, ווילר, כן. אם זה, אז מה יקרה לחוקי הדינמיקה? יש פיזיקאים שאני עושה את זה מאוד, מאוד מהר, כי זמננו קצת מוגבל, ואני מתנצל בפניך שאני מפריע להנחיה ובפני המאזינים. אני פשוט רוצה להרחיב בחלק השני של התוכנית על 3 תפיסות חשובות של הזמן. יש פיזיקאים שלא פחדו מזה. הרץ, המפורסם מהמגה הרץ, כן? אז הרץ לא פחד לומר שהזמן לדעתו זו אינטואיציה, ומשהו אפריורי קנטיאני. זאת אומרת, הוא אמר, הזמן זה מבנה של המוח. אפריורי קנטיאני זה אמרנו את זה בתוכנית שעברה. זו תפיסה למעשה. אם אנחנו מאמינים שהמוח הוא דבר פיזיקלי, ושיש לו יכולת לתפוס את היקום, מכאן שהמוח במובנים רבים חייב לשקף את היקום, כי אחרת הוא לא יכול. שני דברים שאינם דומים כליל לא יכולים לתפוס אחד את השני. אין שום לא יכולים להיות ברזוננס. בדיוק, לא יכולים להיות תהודה. אז המוח שלנו, כיוון שיש לו תעודה עם היקום, אנחנו יודעים את זה, אנחנו כותבים ספרי מדע למשל, כן? אנחנו חוקרים את היקום. אז הוא חייב לשקף את היקום במובנים מסוימים. הרץ אמר שאחד השיקופים
זה הזמן. זאת אומרת שהזמן זה מין כלי שמוטבע במוחנו שמאפשר לנו לתפוס את היקום, אבל הוא לא המשיך הלאה, ואמר שיש גם, אם ככה, גם זמן ביקום עצמו, אלא הוא אמר זה הקבלה אינטואיטיבית לאמפיריקה. זאת אומרת, זה מין אינטואיציה שיש לנו במוח, והיא מתאימה איכשהו. הוא לא יודע מה האמפיריקה, הוא לא יודע מה המציאות, הוא לא יכול לדעת, אבל יש לנו אינטואיציה לגבי מה זה. האינטואיציה הזאת עקבית, היא מוכיחה את עצמה, היא מתאימה למציאות, היא עובדת. היא די אוניברסלית. ובכך דיינו, הוא אומר. זאת אומרת, גם לא מעניין אותי, הוא אומר, להיכנס הרץ. לא מעניין אותי להיכנס יותר מזה. זה לא עשיק שום תוצאות. זאת אומרת, מה שהרץ אמר, שהזמן הוא אלמנט שפה. אם מתייחסים אל חוקי הפיזיקה כמשפטים במסגרת של שפה, שיש לה תחביר וכן הלאה וכן הלאה, אז הזמן זה אחד החוקים. והוויכוח הגדול בפיזיקה... הזמן הוא אחד החוקים או אחד המרכיבים, אחת המילים? בדיוק. אחד החוקים. זה בדיוק הוויכוח. הוויכוח הגדול בפיזיקה המודרנית הוא, האם הזמן הוא מה שמכונה תנאי סף או חוק טבע? חוק פיזיקלי או תנאי סף? ואם נתרגם את זה למונחים יותר מוכרים, האם הזמן הוא חוק תחבירי, או האם הזמן הוא נניח, כמו שאמרת, מילה, או פונמה, או לא משנה מה. אז האם הזמן הוא רכיב בתוך מכלול, או האם הזמן מגדיר את המכלול? האם הוא כלל תחבירי או אפילו כלל היפר תחבירי? כלומר, האם הוא גורם לשפה לעבוד, כמו למשל האפשרות שלי לומר, נותן לשפה לעבוד ולא שפה לעבוד, בדיוק, משהו כזה. בדיוק. זאת אומרת, האם הוא חלק מהרפרזנטציה. כי יש רבים שאומרים, ודי בצדק, הם אומרים אתה צופה. כן, אז כשאתה צופה ואתה מתאר את התצפיות שלך, אתה מניח שבתוך התצפית, בתוך העצם הנצפה ויחסיו אל הסביבה, אתה מניח שכבר שם יש זמן. אבל גם אקט התצפית שלך מעורב בו זמן. זאת אומרת, מעורבים פה לפחות שני זמנים, זמן ומטה זמן. ולכך אין סוף, כי מישהו שצריך לצפות בך כדי להגיד שאתה צופה. בקיצור, אין לזה סוף, זה יוצר רגרסיה אינסופית. זה מאוד מאוד מתקרב להנחת המבוקש, לתאותולוגיה. אתה צופה, כצופה יש לך זמן. אתה משתמש בזמן בתצפיות שלך, ואז אתה אומר, בעצם שצפיתי יש זמן. מאיפה אתה יודע שזה לא בא ממך? מאיפה אתה יודע שזה לא בא מהטכניקות שהשתמשת בהן? ובמילים אחרות, מאיפה אתה יודע שזה לא בא מהשפה שבה השתמשת כדי לתאר את התצפית שלך? זה הוויכוח הגדול בפיזיקה מודרנית. הזמן, מהו? אלמנט שפה, משהו אובייקטיבי, ואם הוא אלמנט שפה, חוק, תנאי סף, יש ויכוח. זה מאוד קשה להכריע בדברים האלה. פוזיטיביסטים למשל אמרו, אין זמן וחלל תיאורים. תראה, זה מפתיע. היית חושב שלהפך. אמרו, אין זמן וחלל תיאורים. יש רק יחסים בין עצמים ובין אירועים במה שמכנים המרחב. היחסים האלה יוצרים את המרחב והזמן. תראה, בעוד שניוטון אמר שהמרחב והזמן הם מיכל, שבתוכו יש את כל האירועים, הם אמרו, האירועים הם יוצרים את המכל. הם המכל. האירועים הם המכל. שתי נקודות יוצרות ישר. למשל, הישר הוא פיגמנט. כלומר, דימוי פיגמנט. תמונה? אלמנט, אני יודע, יסוד. זה פחות מיסוד. זה מין... בוא נשתמש במילה יסוד, כי אני לא זוכר מקבילה לזה בעברית. יש הרבה מילים באנגלית שיש בעיה בעברית. אז זה יסוד שפה. זאת אומרת, אתה יכול רק לומר שיש שתי נקודות, דרך אגב גם זה לא, כי אין נקודות. נקודות זה אידאה, זה לא קיים. אתה יכול לומר שיש מיקרופון ובני הנדל, אתה יכול לומר שיש שתי נקודות. אבל אוקיי, אז אתה יכול לומר שיש במקסימום שתי נקודות, או שתי נקודות חומר, והישר שביניהן בוודאי שאינו קיים. זאת אומרת, אין מחלוקת בכלל שזה אלמנט שפה. פה אין מחלוקת, זה ידוע, זה אלמנט שפה אוקלידי. אפשר לכתוב גיאומטריות אחרות, ששם אלמנט השפה לא יהיה ישר, אלא גיאודז. כן, למשל הגיאומטריה הריימנית, שהיא של ריימן, כן? שהיא גיאומטריה אוקלידית רב-ממדית. אז שם אין קו ישר. למשל, על כדור הארץ, המרחק הקצר ביותר בין שתי נקודות אינו קו ישר, כמו שמלמדים את כל הילדים. נכון, אלא קו מתעגל. קו מתעגל, מה שנקרא גיאודזיק. כן? אז זה הכל אלמנטים של שפה, וגם הזמן טוענים הפוזיטיביסטים. מפה לאיינשטיין, המרחק היה קצר. כי מה איינשטיין בא ואמר? איינשטיין אמר, קודם כל אין זמן מוחלט. כיוון שזה אלמנט של שפה,
אז לא ייתכן שכל האנשים מדברים אותה שפה. פשוט לא ייתכן. יש כאלה שמדברים גרמנית וצרפתית וזה. עכשיו, בחיי יום-יום מדברים גרמנית וצרפתית לפי מיקום גיאוגרפי. בפיזיקה מדברים גרמנית וצרפתית לפי מהירות. זאת אומרת, כל מערכת נעה במהירות משלה. כל מערכת פיזיקלית, אינרציאלית מה שנקרא, נעה במערכת משלה. כתוצאה מזה, השפה שלה תהיה שונה. השפה היא נגזרת של מהירות. הוא התכוון גם ליצורים על הכדור? כלומר, הזמן של הזבוב לעומת הזמן של הפשפש והאדם והמיקרוב? בפירוש כן. אם כי במערכות מהסוג הזה, ההבדלים במהירויות הם כל כך קטנים, אז האפקטים יהיו זניחים. אתה אומר זניחים כשאנחנו מדברים על מיקרוב ובן אדם, נכון? זה זניח. לעומת מהירות האור למשל. למעשה, איינשטיין, תורתו של איינשטיין, ולא ניכנס לזה, כי בפירוש יש מקום לתוכנית נפרדת, ודי לחכים בברמיזה. אז איינשטיין למעשה זה תורת סף. זה לא תורה שעוסקת בעולם שלנו, ביקום שלנו. זה תורה שעוסקת בתנאי גבול או תנאי סף, במצבים היפר-קריטיים. אבל זה נעזוב את זה כרגע. זאת אומרת, הוא ביטל את הזמן המוחלט. הוא קבע מילון. איינשטיין לקח נוסחאות מתמטיות שהמציא אחד בשם לורנס, הכליל אותם בתורה שלו, וכך יצר מילון אוניברסלי. אתה יכול לנוע בכל מהירות, אני יכול לנוע בכל מהירות. שנינו ננוע בכל מהירות, בכל מקום ביקום, ואם אתה תהיה מצויד בטרנספורמציות של לורנס, ואני אהיה מצויד באותן נוסחאות, שנינו נוכל לדבר אחד עם השני, ולהשוות זמן וכן הלאה, אבל לך יהיה את הזמן שלך, ולי יהיה את הזמן שלי. זה הזמן שלי. זה לא שהזמן הזה לא אבסולוטי, עבורי הוא אבסולוטי, כך אני מודד, השעון שלי באמת ינוע יותר לאט וכן הלאה, אני אזדקן פחות ממך וכן הלאה, אבל הוא לא אבסולוטי מבחינת שנינו. הוא לא אבסולוטי יקומית, הוא לא יכול לכלול יותר ממערכת אחת. זה כמו שנגיד מתרגם עוקב או סימולטני, מבין שתי שפות, אבל הם לא מבינים זה את זה. למשל, נכון, והמתרגם הזה הוא התמרת לורנס. והמתרגם הזה לא יכול לדבר בשתי השפות בעת ובעונה אחת. אני אקצר כמה מהדברים שרציתי להגיד, ואני לא לפי רמז ממך, אבל בכל זאת, ואני אצטט כמה ציטוטים קצרים ונעבור לחלק השני. פנרוז, שהוא מתמטיקאי ידוע, קורא בייאוש: אנו זקוקים להסבר המרחב והזמן שאנו רואים. למה זה אנו רואים רק ממד זמן אחד בעוד שיש 3 ממדי מרחב? יש לענות על השאלה הזאת באורח מושלם. יש לפתח רעיון מרעיונות נוספים, מושג בסיסי יותר בפיזיקה, במובן העמוק של המילה. ממש קריאה נואשת במונחים... הוא רואה 3 כיווני מרחב. והוא אומר, למה יש רק אחד של זמן? למה זה הפיך וזה לא הפיך? ועוד כל מיני דברים שמפחידים אותו. ונסיים עם איש מאוד מבריק, קרל פרידריך פון וייצקר, שעסק במדעי המדינה, בפיזיקה, בשירה, במתמטיקה, you name it, הוא עושה הכל. הוא אומר ככה: ביחס לעבר, יש לנו משפטים שאותם אני יכולים לבחון. יש עובדות ידועות או בלתי ידועות. אף אחד לא יכחיש שעובדה שאינה ידועה היא בכל זאת עובדה. אך אסור לומר את זה ביחס לאירוע בעתיד, שאינו ידוע, שהוא בכל זאת אירוע. אנחנו לא יכולים לומר על אירוע שאינו ידוע בעתיד שהוא אירוע. כן? אנחנו לא אומרים. לא אומרים. זו בדיוק הנקודה של האי-דטרמיניזם של תורת הקוונטים. אם אתה מניח אובייקטיביות של מאורעות העתיד כל עוד הם בעתיד, יהיה עליך להניח מראש חשבון הסתברות קלאסי, שאינו למעשה המבנה שיש לתורת הקוונטום. אם תאמר שמאורע עתידי אינו אובייקטיבי עד שלא אירע, אלא הוא מאורע אפשרי, אתה נמנע מכל סתירה ויכול לפרש את תורת הקוונטים לפי השכל הישר. מה שאומר בעברית קלה, אנחנו יודעים על העבר הרבה יותר משאנחנו יודעים על העתיד. ואז, למה זה חשוב לך? זה חשוב, זה בחלק השני. טוב. עכשיו בוא נראה, לפחות שנבין, יש המון ציטטות שאני לא הבנתי ואני צריך לשמוע את הסרט עוד פעם, לא חשוב. אני מודה שאני מייעד אותן לאלה בקהל שהם יותר מתמצאים במדעים מדויקים. להן זה יאמר יותר, אז אני מנסה, מתחו עליי ביקורת שהתוכנית הקודמת הייתה שטחית ורדודה, אז אני מנסה... אז אני אומר, שתי התוכניות האלה הן הקדמה לתוכנית השלישית. כן, בפירוש, הקדמה. אז בתור הקדמה זה בא לשרת. כן. ואילו יכולנו לעשות מה שאריק קסטנר עשה בפצפונת ואנטון, שהוא את הדברים הלא חשובים, הרציניים, הוא שם באותיות מסוג אחר. אז אולי את הציטטות נעשה באותיות מלוכסנות. יש אפשרות שאני אחליף את הכל, אבל... אוקיי, אז בפרק הקודם דיברנו על מותר הפיזיקאים מן הפילוסופים. אתה אומר עין, בדחילו הולכים אתה אומר את זה כדי שלא יזרקו עליך בקבוקים. מה אתה אומר בפרק הזה?
בפרק הזה אנחנו נעסוק בניסיונות, חלקם נואשים, של פיזיקאים להסביר למה הזמן נע רק קדימה. תחשוב על זה, זה מוזר באמת. אנחנו יכולים ללכת קדימה ואחורה בכל ממד אחר. באורך, בגובה, ברוחב. רק לא בזמן. בזמן אתה לא יכול ללכת אחורה וקדימה. אפילו בידע אתה יכול ללמוד דברים ולשכוח. אפילו בידע. באמת זו הערה שהיא כן רלוונטית, מפני שהחיים נחשבים להפרה. אבל זה נדון בתוכנית השלישית. טוב. החיים באמת הם הפרה של ממד הזמן במובנים רבים. אבל באמת נקדיש לזה חלק מהתוכנית השלישית. אני אתחיל מדיאגרמה. היה מתמטיקאי בשם מינקובסקי. הרמן מינקובסקי. ומינקובסקי סרטט דיאגרמה שמתבססת על תורת היחסות הפרטית של איינשטיין. לא ניכנס כרגע לקשרים בין שתי הרפרזנטציות האלה. הדיאגרמה היא פשוטה ביחס. יש לה ציר אופקי שהוא ציר המרחב וציר אנכי שהוא ציר הזמן. כל יצור חי או לא חי, כל דבר, כל חפץ בעולם, כל אובייקט, נע בדיאגרמה הזאת. עכשיו הוא יכול לנוע על ציר המרחב בכל כיוון שהוא רוצה, למעלה, למטה, קדימה, אחרי זה לא מעניין. בציר הזמן הוא יכול לנוע רק למעלה. זאת אומרת, ציר הזמן הוא ציר כיווני. עכשיו אומר מינקובסקי, הוא קורא נניח שהחפץ הזה שנע למעלה בציר הזמן הוא בכל כיוון בציר המרחב, הוא מצייר קו, קוראים לזה קו העולם של החפץ. לכל דבר, כולל לך ולי, יש קו עולם בדיאגרמת מינקובסקי. נכון, איפה היינו, מה עשינו, איפה הלכנו, אבל כל הזמן הלכנו בציר הזמן קדימה. בציר הזמן אנחנו כל הזמן הולכים קדימה. בא וייל ואמר, הוא עשה אנימציה של דיאגרמת מינקובסקי, הנפשה של דיאגרמת מינקובסקי, ואמר שאפשר לראות את זה כמו סרט. זאת אומרת, אם נצייר הרבה דיאגרמות מינקובסקי כל חלקיק שנייה, אז ונקרין את זה, זה יהיה כמו סרט, אנחנו נראה את הקו משתולל, קדימה, אחורה. נראה את סרט חיינו. את סרט חיינו. מגולגל קדימה. מגולגל קדימה, אבל תמיד קדימה. תמיד קדימה. עכשיו, יש קו דמיוני, או לא כל כך דמיוני, אז יש ויכוח חריף, שנקרא לו קו ההווה. מעליו הכל לבן. כי אנחנו לא יודעים מה יהיה. מתחתיו הכל מלא. ולזה קוראים דיאגרמת מינקובסקי מונפשת, או animated, מינקובסקי diagram. אבל שים לב לכמה בעיות שיש עם הצורה הזאת של פרזנטציה. הצורה הזאת באה להסביר מה זה זמן. איך היא מסבירה מה זה זמן? בכך שהיא קובעת שהזמן הולך קדימה. אז מה רבותה? מה יצא לנו מכל זה? אחת. שתיים, לא די שהיא עשתה חטא, היא מוסיפה פשע. היא קובעת נקודת ייחוס שיש לה יתרון על פני מועדפת. כלומר, ההווה הוא נקודת ייחוס מועדפת. כל מה שמתחתיו ידוע, כל מה שמעליו לא ידוע, ויש רגע מפורש ומצויר בבירור שנקרא הווה. למה? מי אמר שיש הווה בכלל? מי קבע מה זה הווה? אולי הווה זה מוסכמה, אולי הווה זה כינוי שאנחנו נתנו למשהו שאין לו שום קשר לזמן, לתודעה שלנו למשל. האמת היא שלא כל כך יש, כי אם אני מנסה לראות מתי הווה, אז קשה לי לתפוס אותו. כי ברגע שהפרעתי את המשפט, אמרתי אולי זה ההווה, אבל עכשיו אני כבר רואה שזה לא ההווה, וככל שאני ממשיך לדבר אני רואה שזה גם זה לא ההווה. כל רגע של הווה ניתן לחלוקה מחצית לעבר ומחצית לעתיד. זאת אומרת, ההווה הוא כנראה מוסכמה, אבל פה יש לו קיום, יש לו מציאות. שנית, הקצב הקבוע. הדיאגרמה של מינקובסקי מתגוללת או מתגלגלת בקצב קבוע. איך קובעים קביעות של קצב? אנחנו חוזרים לאותו אבסורד. קביעות של קצב אתה מודד בזמן. זאת אומרת, כדי להגיד שקצב מסוים הוא קבוע, אתה צריך למדוד זמן. אבל הרי הדיאגרמה מתארת זמן. אז אנחנו מתארים זמן על ידי שימוש בזמן שקובע שהדיאגרמה נעה נכון בזמן. זאת אומרת, טאוטולוגיה בקיצור, הנחת המבוקש. טאוטולוגיה באה מהמילה טאוטה, זה אותו דבר. אותו דבר. כן. אתה אומר אותו דבר, ביידיש זה פוטר דיקפוטר, זאת אומרת חמאה מחומה. לצערי אני לא יודע מרוקאית, לא יכול לגמול לך, אבל אני משוכנע שגם במרוקאית. אתה תלמד מהר, כי אני כל הזמן עושה לך את זה בתור פרובוקציה. אני משוכנע שגם במרוקאית יש משהו בכיוון הזה. הבעיות שהזכרתי הן הבעיות הקלאסיות של מרחוב הזמן. של הפיכת הזמן למשהו מרחבי. מפני שהזמן אין לו תכונות מרחביות באופן מלא. למשל, הוא נע רק קדימה. זה לא תכונה מרחבית. ברגע שאתה מנסה למרחב את הזמן, אתה יוצר פרדוקסים. כי
זה לא חצי הריון, אתה לא יכול לומר, תראה, הזמן מרחבי פה ופה ופה, אבל הוא לא מרחבי פה ופה ופה, והוא מרחבי מתי שמתחשק לי ולא מרחבי מתי שמתחשק לי. זה יוצר שטויות. פופר מותח ביקורת מאוד מאוד חריפה על מרחוב הזמן. הוא אומר, הזמן זה התנסות שלנו, הוא אמיתי במובן שהוא הניסיון שלנו. כן? הוא אומר, אם אנחנו נמרחב את הזמן נגיע לפרדוקסים, כי למשל במרחב אפשר לנוע קדימה ואחורה, אז מה, המאורעות יכולים לנוע אחורה? ואם לא, אז הוא לא מרחבי. פופר היה, קודם כל הוא היה מבינה, זה כבר מסביר הרבה דברים. שנית, הוא היה סנדלר תקופה ארוכה. אז הוא טיפוס של נון-נונסנס, הוא היה באמת סנדלר. הוא טיפוס של נון-נונסנס. זאת אומרת, אין לו עצבים לשטויות. הוא בא ואומר, אם הזמן הוא מרחב, אז הוא מרחב באורח מוחלט. אם הוא לא מרחב, אז הוא לא מרחב, ותעזבו אותי. אז הוא לא מוכן לשמוע על איינשטיין, הוא לא מוכן לשמוע על מינקובסקי, הוא לא מוכן לשמוע על וייל, הוא שולל את כל זה. הוא אומר, לא ייתכן זמן שהוא חצי מרחבי. טוב. רגע, אני עוד לא הבנתי, למה הם נרחבו את הזמן? כדי להבין אותו? הם ניסו להקנות לזמן תכונות מרחביות, כי הרי איינשטיין בא וטען שהזמן הוא נגזרת, למעשה הפוך, שהמרחב הוא נגזרת של השפה שאתה מאמץ. ולא תיתכן שפה שאתה תאמץ בלי שימוש בזמן. כי הרי כדי למדוד מרחב אתה שולח קרני אור. קרני אור מוגבלות במהירותן, ואתה צריכים כך למדוד את הזמן. זאת אומרת, הזמן הוא אלמנט שפה. אתה לא יכול להגדיר מרחב בלי להגיד מה זה זמן. אז מרחוב הזמן בא לעשות סטנדרטיזציה של השפה. הוא מרחב את השפה. הוא מרחב את השפה, וכיוון שאלמנט אחד בשפה היה זמן, אז הוא מרחב את הזמן. לא הייתה שום בעיה. ופופר אומר, תעזבו אותו. פופר אומר, זה שטויות במצווניות, כי אם אתה ממרחב, אז תמרחב. אם אתה לא ממרחב, אל תמרחב. אל תמרחב לי חצי. אני לא מכיר בדברים האלה. והוא צודק. זאת אומרת, אני מרגיש שהוא צודק. בוא נאמר, סליחה. אז גם עבורי, וכיוון שאני לצערם של רבים ייתכן, אני מדבר כרגע, אז אני אומר לגביי, אני חש, אני הזדהות עם פופר, ואני מרגיש שהפתרון המרחבי הוא פתרון צולע, בלשון המעטה. ככה, זו תחושה אישית שלי. אז איך בכל זאת אפשר להסביר שהזמן נע קדימה? זו הרי תופעה מדהימה. אז אומרים, אוקיי, צריך לנסות למצוא משהו שגם הוא נע קדימה, ושהוא מספיק גדול שהוא יכול להסביר את העובדה שאצל כולם הזמן נע קדימה. מה מספיק גדול שהוא יכול להסביר אצל כולם תופעה מסוימת? היקום. אז אומרים, אוקיי, צריך למצוא ביקום איזושהי תנועה שהיא חד-כיוונית, שיכולה להסביר למה יש עוד משהו שהוא חד-כיווני. במילים אחרות צריך למצוא אסימטריה. צריך למצוא ביקום אסימטריה, זאת אומרת, תנועה חד-כיוונית, וזה יסביר למה יש זמן שגם הוא בעצם תנועה חד-כיוונית. איזה תנועה כזאת יש? התפשטות היקום. היקום מתפשט. כיוון שהיקום מתפשט, אז הכל מתפשט יחד איתו, המרחב עצמו מתפשט, מכנים את זה סינק, כיור האנרגיה. מרחב עצמו מתפשט, והזמן? האנרגיה מתפזרת במרחב הזה, אבל כיוון שהוא כל הזמן מתפשט, היא לא יכולה להרוות אותו. מכנים את זה הכיור הבלתי רווי. הבלתי ניתן להרוויה, לריבוי. אז ההתפשטות הזאת מכתיבה גם כן את חץ הזמן. זאת אומרת, יש כיוון, בקיצור, יש כיוון. הרי אם תיקח סרט צילום או סרט וידאו, קלטת וידאו ותסריט אותה אחורה, תראה שיש כיוון, ואתה תזהה את כיוון הזמן. אותו דבר היקום הוא סרט שמתגלגל ומוקרן על המסך של אלוהים, וההתפשטות שלו מכתיבה את הזמן. טוב, עם זה יש רק בעיה אחת. איך יודעים שהיקום מתפשט? יודעים שהיקום מתפשט כי עושים מדידות פיזיקליות. מה זאת אומרת? שאלה מצחיקה, לא? אבל איך עושים מדידות פיזיקליות? משתמשים בזמן. למשל, אחת ההוכחות להתפשטות היקום זה שאור שמגיע אלינו מקצווי היקום מוסט לכיוון האדום. אנחנו קוראים לזה ההסט לאדום, the redshift. זה מין דופלר? זה סוג של תופעת דופלר. תופעת דופלר, זו מין תופעה שאנחנו מכירים מזה התדירות, פשוט שכל מתעוות לנו כשהוא עובר לידינו. כן, בדיוק, התדר, הפרקונסי. צפירות של מכוניות עופרות. צפירות של מכוניות. נכון, בדיוק כך קורה לאור. כשאור מתקרב אלינו, כשאור מתרחק מאיתנו, סליחה, ואנחנו רואים אותו, אז התדירות שלו יורדת, כי עד שהוא מגיע אלינו הוא נחלש. ממש כך, עד שהוא מגיע הוא מאבד אנרגיה, הוא נחלש. התדר שלו, הפרקונסי שלו, יורד, ואז הוא נהיה יותר אדום. אם ההפך, לו היה מתקרב אלינו, הוא היה נהיה יותר סגול. אז אומרים, הנה, האור מוסט לאדום, מכאן שהיקום מתפשט, מכאן שיש אסימטריה, מכאן שזה מסביר את הזמן. אבל בואו נסתכל בבסיס. מה זה האור מוסט לאדום?
כדי להגיד שהאור מוסק לאדום, אנחנו צריכים להגיד שהוא נפלט מתישהו, ונקלט מתישהו. הדגש הוא על המילה מתישהו. זאת אומרת, מי אומר למשל שהרגע שבו אנחנו קלטנו את האור, קודם לרגע שבו נפלט האור הזה? מי קובע את זה? זו קביעה שרירותית. זאת אומרת, עצם הקביעה של סדר שאומר יש פליטה, ואחרי זה, שים לב לביטוי, אחרי זה יש קליטה, מדידה אצלנו, המילה אחרי זה היא ביטוי טמפורלי, היא ביטוי של זמן. זאת אומרת, אתה בא ואומר, אני לומד שיש זמן, כי בתצפיות שבהן השתמשתי בזמן, התגלה שיש זמן. שוב פעם טרטולוגיה. שוב בעיה. טוב, הפתרון האחרון שאיכשהו עוד ניתן לדון בו, זה הפתרון הטרמודינמי. אנחנו יודעים, וזה עסקנו בתוכנית לפני כמה וכמה שנים, לפני הרבה זמן, אנחנו יודעים שאנרגיה מתפשטת במרחב. אנחנו יודעים שאם לוקחים למשל כלי מים חמים וכלי מים קרים ומחברים ביניהם, אז הטמפרטורה בהם תשתווה. זאת אומרת, האנרגיה תתפזר. באופן אחיד. אחיד. להתפזרות האחידה של אנרגיה קוראים אנטרופיה. והאנטרופיה גדלה. היא גדלה עם הזמן. כיוון שהאנטרופיה תמיד צריכה לגדול, קוראים לזה החוק השני של הטרמודינמיקה, באו והפכו את הסדר ואמרו, האנטרופיה גדלה כל הזמן, מכאן שאם אנחנו נצלם למשל סרט ונראה מצב שהוא פחות אנטרופי ממצב אחר, אנחנו נדע שהמצב הפחות אנטרופי קדם למצב היותר אנטרופי. זאת אומרת, נוכל לבסס חץ של זמן, כיוון של זמן. זאת האנטרופיה מגדירה זמן. ככה... לפי החוק השני של הטרמודינמיקה. לפי החוק השני של הטרמודינמיקה. אנטרופיה מגדירה זמן. פופר המפורסם, שוב תוקף. פופר תוקף שנית. זה מתחיל להיות סדרה בטלוויזיה בשנות השיא. פופר שוב תוקף. הוא מכנה בולצמן בשמות מאוד לא יפים, כי הוא וינאי, כפי שהסברתי. פופר. פופר. ובולצמן מה? לא וינאי. והוא אומר כך. מה בולצמן אומר? בולצמן אומר ככה, במצבי, אני צפיתי בעולם, ככה אומר בולצמן, ואני ראיתי שיש יותר מצבים של אי סדר מאשר מצבים של סדר. זה תצפית. עם זה אין לפופר ויכוח. הוא אומר נכון, אם צופים בעולם רואים יותר אי סדר מאשר סדר. השלב הבא בולצמן אומר, מכאן אני למד שמערכות נוטות יותר לאי סדר. מה אתה יודע? יש בעיה יותר גדולה, מי קובע מה זה סדר ומה זה סדר? זה נכון. תשמעו את השאלה הזאת. זו שאלה מצוינת, מפני שיש בתורת האינפורמציה, יש דיון בשאלה הזאת. שאלה מצוינת. שאני אעזוב אותה, נכון? תעזוב אותה, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אבל פופר שואל שאלה נכונה. הוא אומר, מזה שאתה רואה שמשהו נפוץ, זה אומר שהכל יגיע לשם? אולי להפך. אולי הכל התחיל מאי סדר והולך לכיוון של סדר. ואנחנו פשוט בהתחלת התהליך ואנחנו רואים הרבה אי סדר. מי קובע? בקיצור, למה זה מראה על חץ של זמן? מאיפה אתה למד שזה מראה על חץ של זמן? ואם זה מראה על חץ של זמן, מאיפה אתה למד מה חץ הזמן? אולי אנחנו בהתחלת תהליך ולא בסופו. ואולי, זאת אומרת, הקפיצה היא קפיצה לוגית לא מבוססת. לכן נזעקתי בעניין החוק השני של הטרמודינמיקה. לוקחים החוק השני של הטרמודינמיקה ואומרים, לפי זה אנחנו לומדים מה זה זמן. לפי זה אנחנו לומדים מה זה זמן, כאשר אין דרך, זאת אומרת, ההסבר הסטטיסטי לחוק הזה הוא בלשון המעטה עומד על רגליים מאוד רעועות, ופופר מצביע על כך בבירור, ואני חושב שהסברתי כרגע בצורה שמובנת לכל אדם, שאם אתה רואה מערכת, מצלם אותה ברגע נתון, אתה לא בטוח בכלל מאיפה לאיפה היא הולכת. אתה לא יכול לקבוע את חץ הזמן על פי צילום מצב. וכיוון שבולצמן לא חי 2 מיליארד שנים, אלא חי בטעות 70 שנה, פופר לא מחשיב את זה כמדגם מספיק. זאת אומרת, תצפיות שנעשו אפילו משחר האנושות עד היום לא מספיק. אתה לא יכול לקבוע. מאוחר יותר הוכח שפופר צדק, ופואנקרה וצרמלו הראו שמערכות סגורות נוטות לעבור במצבי סדר מחזוריים. מסדר לאי סדר ומאי סדר לסדר. מאוד מדהים, מאוד מעניין. בלי קשר לחיים, כי החיים זה בטעות. מערכת סגורה, לא מערכת פתוחה. החיים זה מערכת פתוחה, היקום זה מערכת סגורה. אז הם הראו שמערכות סגורות נוטות לעבור ממצב של אי סדר לסדר, מאי סדר לסדר, כל הזמן, זאת אומרת,
חץ הזמן חסר משמעות פה. אז זה מבטל את החוק השני של התרמודיה? לא באמת. באמת, בולצמן נבהל ב-1907, נבהל מהעבודות של פואנקרה וצרמלו, ביטל את הזמן במכניקה הסטטיסטית, וקבע שהיקום כולו כבר במצב של אנטרופיה. כבר במצב של אנטרופיה, אלא מה? יש תנודות. ואנחנו, בני הנדל, תנודה. והתוכנית, נעבך. תנודה. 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 טוב, אנחנו ניפגש זה בסדר? ביום רביעי הבא? ביום רביעי הבא. טוב, שמואל וקנין, תודה רבה. כל טוב. Dr. Raymond Moody, an American philosopher, physician, and a psychiatrist, as well as the author of widely known books which contributed much to a revolutionary movement in the field of the study of abnormal phenomena, known as OBE and NDE. Probably the most well-known and popular among his writings was the best-selling book, Life After Life, first published in 1975. He is best known for being a pioneer in the field of research that was established a few decades ago and explores the phenomenon of NDE, a term he himself has coined and which became iconic in today's culture in postmodern age. In the following text, Dr. Moody brilliantly criticizes the school of thought known as scientism, according to which the scientific method of inquiry is the only rational way exists to obtain and validate knowledge about reality and its true nature, while pointing out the fundamental logical fallacy underlying this common approach to science, as well as exposes the circular reasoning which constitutes this fallacy in our minds and demonstrates its evidently fixed and dogmatic nature. The following text is a transcription of his words said during one of his lectures. The West is full of this doctrine of scientism, which holds that the only rational way of solving questions is through the scientific method of inquiry. And that is a fallacy. And, by the way, I am a lover of science. Just love science. But scientism is a different thing. Scientism is a doctrine that, as I said, the only rational way of establishing knowledge is through the scientific method. But I used to teach epistemology or theory of knowledge when I was a philosophy professor. And in the first couple of days of class, I would ask my students well, what do you think knowledge is? And I quickly learned from experience that in that circumstance what the kids come up with is that knowledge is science, right? And so I would get them to talk for a while, and then what they had eventually say is that the only rational means of establishing knowledge is through the scientific method. So I would put that statement up on the board. Scientific method is the only rational means of establishing knowledge. And then I would say, well, is that what you think? And the kids would say, yeah, that's what I think. So then I would draw a rectangle around that statement, and I would say, well, how do you know that? Now, if you think about it for a minute, they have only two options. Number one, they could say, I know it by the scientific method. But that's the fallacy called reasoning in a circle, where you just assume what you set out to prove. But then if they said, on the other hand, that, well, I know it through philosophy or literary theory or history, then that's the self-contradiction. Because to say, scientific method is the only rational means of knowing things, and I know that by philosophy or is self-contradictory. So science is one thing and scientism is another thing.